תודה לכם. לגעת בפסוקים הוא ספר שהוא בעצם הסופה של פנינים מהתנ"ך. כלומר, התנ"ך במשפטיו המבריקים ביותר, ומי שאסף, החורז, אם מותר לי לומר ככה, אסף וערך כתוב, חורז הוא משה שחר, ערב טוב לך. ערב טוב. שבכלל אומרים לי שאתה בא מעולם הלוויינות, מה לך אני מהנדס אלקטרוניקה, עוסק שנים רבות בהייטק, אני עובד ותיק במשרד הביטחון, וכן, אני בא מעולם הלוויינות. אז מה אתה עושה בתנ"ך? זה תחביב. זה התחביב שלך? נכון. זה תחביב טוב. אמת. אבל מה פתאום 10 שנים עסקתי בזה. אתה יודע, היה עורך עצום לתנ"ך, אתה בא ואתה... עורך על העורך. תראו, הספר לגעת בפסוקים, כשמו כן הוא. נגעתי בפסוקים. והנגיעה בפסוקים בחיל ורעדה הייתה, מכיוון שידעתי שאני עוסק בספר מקודש, וידעתי שאני הולך אולי גם להרגיז כמה אנשים. אני מקווה שלא, כי המטרה הייתה לא להחליף את הספר הקדוש והמקורי, אלא לגרום לזה שזה יהיה בין לוויה, גשר, שער למקור המקודש שלנו. שמה הוא רוצה להציג? שמה אתה רוצה להציג בזה? יפה, אז בעצם מה רציתי לעשות? לקחתי את התנ"ך, קראתי אותו מאלף עד תף, אני משווה את התנ"ך לאוקיינוס מלא בפנינים, אבל כמה מאיתנו הם שלי פנינים, בודדים. אני צללתי, זה לקח לי 10 שנים, ושלפתי החוצה מעט מזער, ולקחתי פשוט את הגזירים של התנ"ך, לא נגעתי בטקסט, וגם לא שיניתי את הסדר, רק גזרתי, כינסתי ביחד, שמתי כותרות ברוח המסורת, ויצא המפעל הזה. תשמע, זה כלי עזר נהדר, גם לכותבים, גם למשוררים, כלומר, בעצם מה שאתה עושה, אתה לוקח אתה מבטא נגיד על הקטעים הטכניים, נאמר. אמת. של נניח בספר, כמה מתוך ספר ויקרא נכנס? המטרה הייתה להוציא החוצה את העלילות, את המורשת, את הערכים שיש במקרא, שהם טובים לכל עת, לכל שעה, לכל אדם ולכל עם, ואת מטבעות הלשון. כלום. סימנתי בספר 2,500 מטבעות לשון, אגב זה היה רעיון של אשתי בצבע אחר, ואת כל אלה כינסתי אחורה למראה מקום. במטבעות הלשון זה מה שבכחול. אמת. בתוך הפסוקים. אני אתן לכם כמה דוגמאות. כסף יענה את הכל, אבל אוהב כסף לא יסבע כסף. השוחד יעבר פיקחים ויסלב דברי צדיקים. עזה כמוות אהבה, קשה כשאול קנאה, רשפיה רשפי אש. מי היה משכמו ומעלה וגם נחבא אל הכלים? שאול המלך. בוודאי, הלך למצום... היכן נאמר אדם לעמל יולד? איוב. והיכן לפני עיוור לא תיתן מכשול? אני בעצמי לא זוכר, נדמה לי בויקרא. בקיצור, פניני הלשון במקרא הם נפלאים, ואנשים לא יודעים שכל הדברים הללו באים מהמקרא. איך אומרים בלשון מקראית הסקט ושמע? בלשון מקראית? כן. שניכם נפלתם במלכודת. יאללה, תשמע. הסקט ושמע זה מהמקרא. ברור. אבל אם אתה רוצה להיות בוטה, אז אתה אומר, אגב, בוטה, יש בוטה כמדקרות חרב, זה גם מהמקרא. אוקיי. אתה אומר לבן אדם, משיב דבר בטרם ישמע, איוולת היא לו וכלימה. כל זה מהמקרא. תגיד, כמה מתוך העבודה הזאת של 10 השנים, והאיסוף שדולה, מה אמרת? דולה פנינים וכו' וכו', כמה מתוך זה נשאר בזיכרון שלך עכשיו בעל פה? כמה... המון. כן? והמטרה היא שבעצם, דרך הפרויקט הזה, כל עם ישראל, ולדעתי הספר הזה ראוי שיהיה בכל מקום שיש תנ"ך, כי הוא גשר שער לדבר האמיתי. הוא מביא אותך לזה שאנשים יאהבו בסופו של דבר תנ"ך. יותר מזה, אם תרשו לי להגיד, אני חושב שאנחנו נמצאים היום בתקופה שבה אני חושב, יש במדינת ישראל מלחמת תרבות, אנחנו חיים בעידן של דור שמחפש תוכן וזהות, למה שהתנ"ך לא יכול המכנה המשותף בין כולנו? אבל אין פה בעיה של רידוד התנ"ך, אמנם זה לא, יש איזו יוזמה שמתרגמים את התנ"ך לעברית מודרנית, יצר איזה מין, בוא לא נדבר לשון הרע. בחיל ורעדה לא להוציא דברים מקשרם, דבר ראשון. אבל אתה לא חושש קצת, כלומר, ברגע שאתה מקבץ את הפסוקים, מוציא אותה, זה לא... מה האלטרנטיבה? שהפנינים יהיו בתוך האוקיינוס? לא. עכשיו, על זה גם נאמר במקרא, וחיית בה. אנחנו צריכים לחיות עם האוצר הזה. איך חיים איתו? שואלים אותו החוצה. הצופות והצופים לא יכולים לראות, אבל פה אתה כותב, שובה אדוני, שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב. עכשיו אתה כאפיקים בנגב, אתה אומר, זה
מטבע לשון. מטבע לשון, אבל האמת שכל הפסוק, שוב אדוני צבאנו, הוא מופיע אין לדבר סוף. מי שמברך ברכת מזון, כל יום הוא שר את זה. אני משלם שקל לכל מי שנותן לי שיפור בספר, קיבלת שקל. בגרסה הבאה אולי פעם אני אוסיף גם את הכחול עליו. שקל זה שוחד. שלח אותו על הביאה. הלו, לא. שוחד יעבר עיני חכמים הספר קיבל אגב המלצות מרבנים, מקצין חינוך ראשי, מהרב הצבאי הראשי, מהרב והפרופסור דני הרשקוביץ', שר המדע, ובעיקר מנשיא המדינה, ששלח מכתב הוקרה ואמר שהספר הזה הוא נפלא. ואולי ההמלצה הכי טובה על הספר זה רון קיטרי, מנכ"ל הריאלי, שראה את הספר הזה כשהיה מודפס במכונת הדפסה, זיהה שזה פרויקט מדהים, גייס תרומות, ומהתרומות הללו הפיקו לבית הספר הריאלי עד עכשיו 2,000 ספרים. כל הכבוד. יפה. תיכנסו לגוגל, לגעת בפסוקים, ומיד תגיעו לספר הזה. ניתן לקנות אותו בדרך האינטרנט, ובשלב זה רק דרך האינטרנט. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. טוב, אז שיהיה לכולנו באמת חודש שמח וטוב, ושבת שלום, מי שנכנס מרבים בשמחה. בוודאי, ואנחנו כולנו שמחים, וביום ראשון יהיה פה... אני לא מוזיקאי, ביום ראשון. יהיה כאן דרגלית, יהיה כאן ערב חדש, יהיה כאן ערב חדש. בשבוע הבא נתראה בשמחה. אמרנו, יום ראשון, גם מגלים.